עומר, איך הייתה העלייה? תשמע, חיים טובים, אתה רואה נוף, אנשים טובים. מה זה כבר 400 מטר בין חברים? ארץ ושמיים, ירק ומדבר, ליד מגדל של מים, בין שבילי עפר. שם אני נולדתי, שם ליבי נשבר, ביום שבו לקחו לי את ארץ הצבא. הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה, תחזירו לי אותה כמו שהיא הייתה. הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה, תחזירו לי אותה את ארץ הצבא. גובתם בלחקי, פוני וטלטל, גזוס חמוץ מתוק, עמוד אחד חשמל, סרט ופלאפל בקושי חצי מיל, חלב בתוך בקבוק כל בוקר כרגיל. הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה, תחזירו לי אותה כמו שהיא הייתה. הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה, תחזירו לי אותה את ארץ הצבא. ותיארה מעל צמרות ראשים, ולוקח בת בערב יום שישי. גוגויים ודודס, יו מחבואים, היינו ילדודס ולא סתם ילדים. הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה, תחזירו לי אותה כמו שהיא הייתה. הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה, איך הייתה העלייה? בוא תספר, מתי יצאתם לדרך? גם מדי. זה סרטון, אתה יודע, לחניכיך. יוני, אתה רוצה למסור ליוני משהו? תסתכל עלינו. אילנית, מה את אומרת? היה כיף. היה כיף. לא העדפת לעלות לפה עם האוטו? מה פתאום? לאוטו זה לחלשים.